רבי שמעון אומר, אם אני ורבי אלעזר ויותם בן עוזיה, איתי, יכול אני לפתור את העולם מן הדין. מה זה את העולם? מה פירוש העולם? מה רבי שמעון, מה זה העולם? אז רבי שמעון כל כך היה צדיק וכל כך היה גדול, שהוא ידע שיש עבירות שאנשים עושים בגלוי, גונב, משקר, אבל יש עבירות שאדם עושה בהיעלם, שאתם לא רואים. אומר רבי שמעון, אני ורבי אלעזר ויותם יכולים לפתור את העולם, את העבירות שבהיעלם מן הדין. את העבירות שבהיעלם, שלא יודעים, שמסתירים, שאנשים לא יודעים, את זה אנחנו יכולים לפתור מן הדין. כי אנחנו סבלנו בשקט. יש אנשים שהם סובלים בשקט, ולא, אף אחד לא יודע את הסבל שלהם. הם לבד סובלים, ורבי שמעון סבל במערה לבד. רבי אלעזר סבל במערה לבד. יותם בן עוזיהו סבל לבד. הסבל של הלבד יכולים לפתור את העולם, את ההיעלם, את העבירות שאדם עשה בהיעלם יכולים לפתור את העולם מן הדין. את העבירות של ההיעלם.